שקם ראש רשות, בודד, עם 100% אחריות על היישוב שלו ועל התושבים שלו ועל העתיד של היישוב שלו. ולצערי, באים הפקידות ולוקחים לי את הסמכויות. נשארתי בבוקר עם אחריות וללא סמכות. בשנה הבאה יחגוג היישוב כפר ורדים שבגליל 40 שנה להקמתו. למרות יהודו המקורי, בשנים האחרונות חווה כפר ורדים הגירה מסיבית של ערביי האזור לתוך היישוב. פה רכשו 50% בני מיעוטים שהגיעו מהיישובים שלהם, מהכפרים, שלצערי שם מדינת ישראל לא באה ומפתחת את הכפרים. כיום קרוב ל-10% מהמשפחות בכפר ורדים אינן יהודיות. מכיוון שזה מגמה, אני לא יודע איפה יכולה לעצור. חלק מהאחריות שלי זה גם לשמור על הצביון של כפר ורדים. המגמה כמובן חד-כיוונית, כשהיהודים לא עוברים להתגורר ביישובים הערבים הסמוכים. ראש המועצה אייל שמואלי לא מבקש להילחם מכניסת הערבים ליישוב, אך מתוסכל מהמדינה שמבריחה את תושביו היהודים. הסיבות, סחפת חקיקתית, יועצים משפטיים ושופטי בגץ. מכרזים מכרזים פתוחים. אין לי שליטה על המכרזים ואין לי שליטה בוועדות קבלה, כי אין ועדות קבלה בעקבות בגץ. כפר ורדים נפל בשנים האחרונות בין הכיסאות, ליתר דיוק בין הגבולות. לצערי הוא היישוב היחידי במדינת ישראל שכתוצאה מהקריטריונים בחקיקה נגרע מהטבות המס בגלל מרחק של חוסר של 40 מטר מגבול הלבנון כדי להיות 9 קילומטר מהגבול. את הגבול אנחנו רואים. איבוד הטבת המס עולה לכפר ורדים עשרות מיליוני שקלים, כשמשפחה ממעמד גבוה שנשארת ביישוב יכולה להפסיד יותר מ-60,000 שקלים בשנה. הבתים האלה זה בשטח השיפוט כפר ורדים. היום המשפחות בבתים האלה לא מוטבי מס. רבות מהמשפחות לא מוכנות לספוג את העלויות, אורזות מזוודות ועוברות לעיר מעלות הסמוכה. פה הם מוטבי מס בסכום של 5,400 שקל בחודש. אתה מבין את העיוות שנוצר פה במרחק של 150 מטר? תוצאה, בכפר ורדים חווים הגירה שלילית שלמרבה האירוניה תסתיים רק שהיישוב ייחלש כלכלית. עד שבכנסת התעוררו והתקנו את החוק, שמואל ימצא פתרון יצירתי. חילופי שטחים עם עיריית מעלות הסמוכה שהכניסו את כפר ורדים למעגל מוטבי המס. כמעט כולם תמכו בהסכם, בכפר ורדים, במעלות ובמשרדי הממשלה. גם הוועדה הגיאוגרפית שמינה שר הפנים תמכה במהלך. פה אחד. העברת השטח תעצים ותטיב את שיתוף הפעולה בין הרשויות, ותשפר מצבם של התושבים, קבעה הוועדה, והוסיפה כי המהלך לא רק שלא יפגע במעלות, אלא יסייע לאזור כולו. כולם רצו לחתום, אך אז הגיע גיל לימון. המשנה ליועצת המשפטית לממשלה טען שזה לא מספיק סביר להחליף שטחים לטובת הטבות מס. לימון לא טען שההסכם אינו חוקי, אלא נתלה במבחן הסבירות, המצוי בימים אלו במוקד הרפורמות המשפטיות של השר יריב לוין. זה מספיק סביר שהיישוב יתפרק, אבל זה לא סביר להחליף את השטחים ולהציל את היישוב. לפי לימון, סיוע לכפר ורדים אינו מספיק מהותי וענייני, והוא נתלה במונחים כמו צדק חלוקתי וצמצום פערים כדי להצדיק סירובו. הפקידות לא מטיילת פה. גיל לימון... לא היה פה, לא דיבר איתי, לא היה פה. אף אחד מהפקידות במדינה לא מגיע לפה. גם לא גלי בערב במיער? גם לא היועצת המשפטית לממשלה. המשנה ליועמ"שית אומנם מוגדר כיועץ משפטי, אך זה לא מנע ממנו לקבוע כי שרת הפנים בזמנו, איילת שקד, לא יכולה לאשר את ההסכם. מה שקורה שהפקידות בסוף מרגישה שהיא מבינה את הצרכים של האזרחים ושל התושבים שלי יותר טוב ממני. אבל האזרחים בחרו בי, באמונה שאני יודע את עתיד היישוב. שקד צייתה להוראותיו של לימון, סירבה לחתום על ההסכם, וכפר ורדים ממשיך לאבד מתושביו היהודים ולקלוט במקומם בעיקר בני מיעוטים. מה לעשות שאין וקום, ואותה אוכלוסייה שצפוף לה בכפרים שלהם מגיעה לפה. כעת עיניו של שמואלי נשואות לבגץ. בבחירות האחרונות רוב מוחץ מתושבי כפר ורדים הצביעו למפלגות האופוזיציה, אך שמואלי מקווה שדווקא הרפורמה של יריב לוין היא שתעשה סדר גם בכפר ורדים. רפורמות צריכות להתקבל, שינויים צריכים להתקבל. השאלה